אני מביא עוד מתכון שמאפשר לאכול חזה עוף בכמויות, וזה יצא טעים ועסיסי. מה הבעיה בחזה עוף? דרך כלל הוא יוצא יבש, וכמו גומי לועשים אותו ונמאס מוות. יש כמה שיטות לעשות אותו טעים. אני אראה לכם עוד שיטה אחת, עוד מתכון. כל הקטע לעשות אותו ככה שכל המיץ יישאר בפנים. אוקיי, בערך אנחנו חותכים חזה עוף לחתיכה כזאת. אפשר טיפה יותר דק. והולכים לטגן את זה בצורה מסוימת. למה דווקא חזה עוף? כי זה מקור של חלבון מאוד עשיר, קל להכנה, קל להקלה, אחוז שומן בחזה עוף מאוד נמוך, הוא אוכל מאוד טוב ומאוד מתאים גם לתזונה תחרותית וגם מה שנקרא באוף סיזן. פעם ספרי כרגיל שמכיל, אם להאמין למה שכתוב פה, 2 קלוריות לתרסיס אחד. עכשיו, חזה עוף. ודבר מעניין, אנחנו לוקחים צלחת ומשהו עם משקל שילחץ על זה. השיטה הזאת מאפשרת לנו לעשות חזה עוף עסיסי בפנים, כי נשאר הרבה מיץ, כי אנחנו מתגנים קודם צד אחד, לוחצים, והפכים לצד שני וכל המיץ נשאר בפנים. אתם רואים? עד צבע כזה אנחנו צריכים לעשות כל צד. עכשיו, אותו דבר. אל תתייחסו לרעש. כל צד בערך אנחנו מתגנים דקה, דקה וחצי, עד 2 דקות. אפשר ללחוץ. את הטרילку сломал, сука. חברים, רק לא ללחוץ יותר מדי, כי זה מה שקרה לנו. אם אתם רוצים לחסוך בצלחות, לא ללחוץ יותר מדי. דרך אגב, זה לא חייב להיות גם צלחת, אפשר לעשות את זה ככה, בצורה אחרת. לקחת כף וללחוץ עם הכף. החזה עוף שלנו מוכן, אפשר לטעום אותו. אני מקווה שתהיינו כמוני, יצא מאוד טעים, מאוד עסיסי, יש בפנים הרבה מיץ, ממש מעדן. בתיאבון לכולם. חבר'ה, תעקבו אחרי סרטונים שלנו, יהיו עוד הרבה מתכונים, ונתראה. רק נורמלי? חברים, ואם אנחנו כבר פה, אני רוצה להזכיר לכם, בתחרות 20 למאי, אתם צריכים... בתחרות 20 למאי... לפני תחרות 20 במאי, כדאי לדאוג למוזיקה. פרסמנו הודעה בפייסבוק, והבאנו רשימה של שירים שאתם צריכים לבחור. על מנת... יש רשימה שמתוך הרשימה אתם צריכים לבחור... Ты можешь ты подойдешь, скажешь? Не, ну куда? Я за кадром, чувак, ты чувак. אתם צריכים לבחור שיר מתוך הרשימה, לשלוח את הלינק על השיר הזה למייל של השומעת. זהו. Так, еще раз, значит. אתם צריכים... Не, давай еще раз. חברים, אתם צריכים לבחור שיר מתוך הרשימה ולשלוח קישור ושם שלכם למייל שמופיע מטה.